אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה על ההזדמנות. יש כאן, אז קודם כל זה מרגש, יש 95 אנשים עכשיו ברשת, בשידור, ולראות כל כך הרבה אנשים שבאים וסקרנים, וזה מעניין אותם, ובינתיים גם שלחו לי טקסטים, חלקם תלמידות שלי, זה הזוי, אנדי נמצאת כאן, כותבת זה הזוי, מה שאני עושה זה על מה שהם מדברים, אז יש כאן הרבה מאוד ידע, והרבה מאוד נחת, אם אני יכולה להגיד. אנחנו נתחיל, אני מוסיפה לתוך השרשרת הזו של מדע ותודעה, אני בעצם מגיעה לספר היום איזשהו סיפור של קוסמים. ויש היום לא אומרים קוסמים, היום אומרים מנטליסטים, אז כל אחד מאיתנו ראה איזשהו מנטליסט, ואמר לעצמו, איך ליאור סושרד עושה את זה? איך הוא עושה את זה? ואני לא יודעת אם כשהייתם קטנים מאוד הסתקרנתם מקוסמים, אבל יש דרך לעשות את זה. ובעצם מה שאני רוצה להנגיש היום, שגם במדע וגם מחוץ לזה, בחיי היום-יום, יש דרך לקחת מקריות, והמקריות הזאת לעשות אירוע שהוא אירוע תגליתי, מה שנקרא סרנדיפיטי, ואם לא נחשפתם למילה הזאת, אז היום אנחנו נחשף למילה הזו. אז קודם כל, תודה גם ליעל וגם לדוקטור אלי יהלום על האפשרות לבוא ולדבר, ולענת שנמצאת לי כאן במסך שבזכותה אני נמצאת כאן. אז תודה לכם, תודה על ההזדמנות הזו. ואני רוצה לעצור לרגע אחד, מכיוון שעדיין יש לנו 3 ילדים שלנו שטרם חזרו, ואנחנו עושים את מה שאנחנו עושים כי אנחנו בחרנו בחיים. ואנחנו שמחים ולומדים דברים חדשים כי בחרנו כל בוקר בחיים, ורק לשים את זה בסוגריים שמה שאנחנו עושים היום, לא שוכחים, רק בוחרים בחיים. תמרה טילמן, הרקע שלי, אני מדענית, כמו שאלי הציג, אני מורה שמלמדת פילוסופיה שנקראת יקום מקביל, מלמדת גם באוניברסיטאות חדשנות. יצרתי מעבדה לחקר האנושות, אני כירורגית בהכשרתי, ויש לי פודקאסט גם עם יעל מילו שנקרא סרנדיפיטי 555, וגם פודקאסט שהוא רק שלי שנקרא סרנדיפיטי ולא במקרה. לפני שאנחנו ממשיכים, בגלל הרקע שלי, בגלל שיש לי רישיונות בכל מיני מקומות בעולם, אין כאן שום המלצה רפואית, אין כאן שום המלצה עסקית, וכל הזכויות כמובן שמורות, ואנחנו נתחיל עם הסרט סרנדיפיטי. המדענים יודעים מה זה סרנדיפיטי. המדענים חיים סרנדיפיטי. המדענים נושמים סרנדיפיטי. אבל המילה הזאת הפכה להיות מאוד פופולרית בשנת 2001, כשיצא סרט, שהסרט נקרא סרנדיפיטי. אגב, הוא יצא ונקרא ככה מכיוון שהם ישבו בבית קפה שנקרא סרנדיפיטי אס וישנו בניו יורק. ובסיפור הזה, אני אעשה את זה זריז, כי אני רוצה לספר את הסיפור ולהסביר למה הסיפור הזה לא נכון, למה זה לא סרנדיפיטי, הסרט שהפך את המילה הזאת כל כך פופולרית. בסרט הזה נפגשים 2 אנשים במקרה, בקולבו, מכיוון שהם בטעות התכוונו לקנות את אותה כפפה, מפה לשם הם מתיישבים, והם אומרים אחד לשני, נורא נחמד לנו, אם יצא משהו, ננסה את זה על ידי איזושהי הזדמנות, איזושהי מקריות. אני אכתוב את הטלפון שלי ואת השם שלי על ספר, ואתה תכתוב את הטלפון שלך על שטר של $5, נצא החוצה, נשלם עם $5, נשים את הספר בחנות יד שנייה, ואם אנחנו צריכים להיפגש, ניפגש. long story short, בסופו של דבר הם נפגשים, והאירוע המקרי הזה, שהם נפגשים בשנייה האחרונה לפני שהוא מתחתן, הופכת להיות לאירוע מאוד משמעותי להם, לתגלית. וכאן אני כבר עוצרת, מכיוון שבדרך כלל סרנדיפיטי הוא אירוע משמעותי, אבל לא מכיוון שיש לך איזשהו תוצר, איזשהו תוצאה שאתה רוצה, אלא מכיוון שמה שקרה מתחיל להכות גלים, ואם אנחנו רוצים להבין מה זה, צריך לחשוב קצת
על זוכי פרס נובל. אגב, שם הכינוס זה סימביוזה, ואני לא יודעת, אני רק רוצה לעשות עצירה, מכיוון שאני תחת כותרת עכשיו, ולדבר על סימביוזה לדקה אחת, כי סימביוזה זה סוג של יחסי גומלין בין מינים שונים, לא באותו מין, ושל אורגניזם שחיים בצוותא, וכל אחד מהם מרוויח מזה. ואנחנו נדבר היום קצת על סימביוזה של גם ידע, מדע, גם תודעה, awareness, וגם עשייה. ואם אין סימביוזה של השלושה האלה, אין סרנדיפיטי. אז כאן זה רק דוגמה של, למשל, דג רמורה שנדבק לצב ים, זה סוג של סימביוזה, לקחתי מוויקיפדיה, אתם יכולים לקחת. עכשיו, הסרט הזה, סרנדיפיטי, אני חייבת לחזור אליו, הוא בעצם לא הבין במקור מה זה בדיוק סרנדיפיטי. הוא חשב שזה כזה מקריות בלונים, נורא שמח, ובסוף יש נשיקות. עכשיו, אני רוצה לספר לכם שיש מדד לסרטים בארצות הברית, שנקרא Rotten Tomato, עגבנייה רקובה. והמדד הזה הוא בעצם אומר עד כמה הסרט טוב, עד כמה הצופים חשבו שהסרט טוב. אז הבאתי לכם כאן דוגמה, רשימת שינדלר קיבל 98%. יש סרט עכשיו של ליאונרדו דקפריו, שאם לא ראיתם אני ממליצה בחום רב, One Battle After Another, קיבל 94%. Catch Me If You Can, גם כן של ליאונרדו דקפריו קיבל 96, ואפילו סרטים שטותיים כמו האקדח הערום, שזה חוזר, סרט חוזר, אני לא יודעת אם זה בישראל, השנה קיבל 88%. הסרט הזה, סרנדיפיטי, קיבל 58%. זאת אומרת, גם לעיניים לא מקצועיות, לא למדענים שנכנסו וקצת נחרדו, היה כאן איזשהו פספוס. ואנחנו נדבר עכשיו קצת על הפספוס הזה, כי מה שהסרט קצת פספס זה לדבר על סוג מסוים של ידע. והידע הזה, יש 5 מגירות של ידע, תכף אני אפרט אותן. הידע הזה מדבר על מה שאתה לא יודע שאתה יודע, מה שאת לא יודעת שאת יודעת. מכיוון שהמקריות בסופו של דבר תסתדר כמו לגו, וזה דבר שאתה לא יודע ולא מבין, אלא אם כן עשית את זה כבר כמה פעמים. אלא אם כן ראית את זה כבר כמה פעמים, אני במעבדה שלי, אני בהתמחות שלי, אני בחיים הפרטיים שלי, ומזה מיזגת לך איזשהו סוג של ידע שלא היה לך קודם, אחרת אתה חושב, כמו הסמל הזה, שהכל זה מפעל הפיס. אבל זה לא. אז בואו ננסה לנפץ 3 מיתוסים שקשורים לסרנדיפיטי. למקריות הזו, למזל הזה. הראשונה זה שזה באמת רק מזל. לא צריך לעבוד, לא צריך לעשות שום דבר, נופל עליי כמו מפעל הפיס. השנייה, סרנדיפיטי קורית לאחרים. אני אף פעם לא הייתי מזליסט כזה. השלישית, זה קורה במקריות, אי אפשר ללמוד את זה. אז את 3 הדברים האלה זה מדענים יודעים שהם לא לגמרי נכונים. יש דרך להבין את זה, להפוך את עצמך כאדם במעבדה, אתה חלק מהמעבדה, להפוך את עצמך בחוץ למעבדה אנושית, לחקור את עצמך, לחקור את הפוטנציאל, לעשות ניסוי מחשבתי, מה שאיינשטיין היה אלוף בזה, בדיוק כמו שעושים המדענים, וזה אנחנו נעשה עכשיו, ובעצם מה יוצא לי מזה שאני לומד את זה. אז קודם כל, סרנדיפיטי זה מזל. אז אני אשאל אתכם, אני לא יודעת אם אפשר לכתוב בצ'אט, אבל אם אפשר לכתוב בצ'אט, מישהו ייתן לי את ה-0-1, אני אבקש מכם בזריזות לעשות את זה. האם יצא לכם פעם איזשהו דבר מזליסטי כמה פעמים, כמו למשל כאלה שמוצאים חנייה,
או לקבל תור בקופת חולים מכבי כשאין תורים, בדיוק צלצלו אליי ואמרו לי שאין תור. או לחשוב על בן אדם והוא מצלצל. אז תיכנסו לצ'אט, 0 אם זה לא קרה, 1 אם זה קרה, וכדי שאנחנו, יופי, נכנסים, נהדר, נהדר, אני אסתכל לשנייה אחת. כן, קרה לנו, קרה להרבה אנשים. כן, 0 או 1, תמשיכו לכתוב כי יהיה לי עוד שאלות. כמה שיותר משתתפים, ככה יותר מבינים. אז זה, כנראה שזה לא לגמרי מזל, אנחנו פשוט לא מבינים את ההיגיון. סרנדיפיטי קורית לאחרים. הרבה פעמים אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים אנשים, או אפילו על עצמנו, שקיבלנו עבודה נחשקת למרות שעל פניו אין לנו את כל הכישורים. מצאנו איזה שהם מציאות, אנשים שבאופן קבוע מוצאים מציאות, הולכים, פעם היה שוק בצלאל, היום לא צריך שוק בצלאל, הם נכנסים לזרה, הם ימצאו את המציאות. עוד פעם, 0-1. אם זה קרה, תכתבו, אני ממשיכה להסתכל. ולבסוף, משהו שאי אפשר ללמוד, ובעצם כאן אני מביאה את הבשורה בחמש דקות האחרונות שלי, ניתן ללמוד איך להפוך מקריות לאירוע תגליתי, זה השם של בעברית לסרנדיפיטי. אז יש כאן מתכון, תודה לכל מי שנכנס וכתב, בעצם יש כאן מתכון, וסרנדיפיטי, היכולת לקחת אירוע מקרי שקרה לי במעבדה, יושב לו פלמינג במעבדה, יש לו 1,000 צלחות פטריות שם, והוא בתוך 1,000 צלחות פטריות, בתוך הפטרן רואה מה לא נכון. למה? מכיוון שהוא מיומן, המוח שלו מיומן. אם אנחנו נעשה, נעלה את היכולת שלנו של שלושה דברים שתכף אני אגיד מה הם, אנחנו יכולים בעצמנו לקחת אירועים מקריים ובסופו של דבר להוציא אותם כאיזושהי תוצאה מאוד רצויה. ובאחד מהקורסים שלי, ויש כאן בנות מהקורסים שלי, אז הבאתי דוגמה, נכנסתי בטעות למעלית באיכילוב, למעלית שלא הייתי צריכה להיכנס, פגשתי שם מישהו, ותוך כדי הקורס הראיתי להם איך ממקריות אפשר לעשות דברים אחרים, בתנאי שאתה עובד על שלושה דברים. אז לסרנדיפיטי יש מתכון, ובמתכון הזה יש שלושה מרכיבים. מרכיב של ידע, מרכיב של ערנות, מודעות, מרכיב של פעולה. ידע, אני אתן לכם עכשיו את המרכיבים, אני לא אסתיר פה אף סוד, אני אתן את המרכיב עצמו, את הרכיבים עצמם. אופן ההכנה באפייה זה קצת לוקח יותר זמן, לוקח לנו כמה שבועות להבין את זה. אז אני לא מסתירה שום מתכון, אני לא אייל שני, והנה השלושה מרכיבים. יש לנו 5 רמות ידע, 5 מגירות ידע. המגירה הכי בסיסית זה מה שאני יודע שאני יודע. עכשיו, אנחנו יודעים המון דברים, אבל אף פעם לא עשינו רשימת מכולת. מה הם הדברים האלה? מה מהדברים האלה אני יכול לחבר לדברים אחרים? אני אגיד שיש כאן עוד 4 רמות ידע, מה שאני יודעת שאני לא יודעת, מה שאני לא יודעת שאני יודעת, מה שאני לא יודעת שאני לא יודעת, ומה שאף אחד לא יודע זה ידע סרנדיפיטי, זה ידע שבעיקר מדענים מתורגלים בזה, וגם אנשים שעשו את זה הרבה פעמים. תכף אני אתן דוגמה לכל דבר. יש 6 רמות של ערנות, awareness. 6 הרמות האלה יכולות לקחת מידע, פשוט לדעת את העובדות, לזה שאני יכול לעשות מטה-אנליזיס, לקחת את עצמי, לעלות למעלה, זה קיים בפילוסופיה, בפסיכולוגיה, במדע, ולראות מלמעלה איך אני מחבר את כל הידעים האלה. ויש 8 פעולות שאם אנחנו עושים אותן, אנחנו יכולים להתקדם עם כל ידע וכל מודעות לתוצאות מרשימות, ואני תכף אביא דוגמה של מישהי שיושבת אפילו פה. אז לדוגמה, מתכון לסרנדיפיטי, עוד פעם, 0-1 אני אשאל אתכם, האם התגלה לכם פעם סוד, למשל, שלא ידעתם במשך שנים, או במשפחה או בעבודה? 0-1, אם אתם תענו, אז אני אוכל לראות. אופס.
אמ, רק לאלה שענו כן, רק לאלה שענו כן, רגע, יש לי כמה שענו, יופי, רק לאלה שענו אחד, האם בדיעבד הבנתם שבעצם יכולתם לדעת את הסוד הזה אם היה לכם קצת יותר ידע או אם היה לכם קצת יותר ערנות? עכשיו אני אשמח מאוד לשמוע 0-1. אני גם מסתכל יש כאלה שאומרים לא, לא יכולתי לדעת, ויש כאלה שאומרים כן, ועוד איך יכולתי לדעת. אוקיי? כן? fair enough. למי שאמר כן, יכולתי לדעת, למי שכתב אחד, תודה, סופי ורחל. למי שכתב אחד, אז אני רוצה לברך אתכם, כי בעצם פתחתם מגירה שנקראת מגירה מספר 4, מה שאת לא יודעת שאת לא יודעת, ואפשר ללמוד את זה. אפשר ללמוד את זה, ועד כמה זה חשוב לאנשים. לפעמים יש סודות שהם לא מאיימים, לפעמים יש סודות שהם מאוד מאיימים. אם אנחנו הולכים למרכיב של הערנות, אני רואה שאני צריכה קצת לרוץ. אם אנחנו הולכים למרכיב של הערנות, אה, אז אם קרה לכם מקרה של סינכרוניסיטי, בו זמנית קרו מספר דברים, זה מקרה של ערנות שהיא גבוהה ואפשר ללמוד אותה. אני אעבור לחלק של העשייה. יש 8 רמות של עשייה, ואם עשינו את ה8 רמות, אם תרגלנו את זה יומיומית, אתה יכול לקחת מקרה ולהפוך אותו למקרה מאוד מאוד משמעותי. אני רק אתן דוגמה אחת של פעולה אחת, של להחסיר. זה 8 פעולות מתמטיות, העשיות האלה. יש הרבה מאוד דברים שמיותרים לנו, כמו למשל לעשות סקרולינג באינסטגרם, טיק טוק וכולי. אז דיברנו על המרכיבים, יש אופן הכנה, יש אפייה, יש הרבה מאוד דוגמאות לאנשים שעשו את זה. אילון מאסק ללא ספק הוא מאסטר של לקחת רכיבים, לשים אותם בצורה מסוימת ולהפות את זה. אז יש תוצאות, וזה השיקופית הלפני האחרונה שלי. מי שרוצה לשמוע, נמצאות כאן פה, יש גם את אנה שלונסקי, גם את רונית בן יוסף, שתיהן לקחו אירועים מקריים או רצונות והפכו אותם לדברים ממשיים. יש לנו כאן את אנדי רוזן שנמצאת עכשיו פה איתנו, שעשתה את זה ובחודש ימים כתבה ספר והוציאה ספר וחיברה בין דברים שלא מתחברים, על פניו לא מתחברים. זה המתכון לסרנדיפיטי, מי שמעוניין, עשינו גם 5-5 על זה. אז זהו, אין לנו זמן לשיקוף, אבל תודה רבה, אני רוצה להודות לכם. אם תהיה אפשרות, אני אעביר לכם, לכל מי שהיה כאן היום, איזושהי מתנה קטנה ממני, שהיא כולה של יקום מקביל, ולשאלות אני נמצאת אחר כך בחדרים, אז נתראה בחדרים. תודה רבה על ההזדמנות. תודה, תודה, תמרה, מאלף, מאלף, חבל על הזמן. תנצלו את ה-45 דקות אחר כך עם תמרה.